עוד השרון, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן, בכל הברכות שבתורה ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, קודם כל, תודה רבה רבה למשפחות היקרות שהן נוגעות, והן לא נוגעות, הן בלב שלי תמיד, משפחת מצרי יקרה ומשפחת עטיה, ומשפחת גוזי גם, שמהם בעצם התחלנו את כל הדבר המקודש הזה, שזה השיעורים פה בעיר הזאת, הוד השרון, ברחוב צהל 6, שהשתבח שמולד, שיצא מהבית הזה, או מהבית השני, או מהבית השלישי, ברוך השם, הרבה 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 חיזוקים, ותורה, ושיעורים, והרבה תקצירים שהגיעו, לא לעשרות, לא למאות, ואני אומר את זה למיליוני אנשים ברחבי הארץ והעולם, ואני אומר את זה מיליונים, זה לא סתם, כי היום שאתה מעלה איזה מילה של איזה חיזוק או משפט או איזה חצי דקה שבו אתה נותן לבן אדם אור של תקווה, זה זיכוי הרבים ענק. אמר את זה כבר אחד המזכה הרבים בארץ, שהיום בענף יד, בהעברה של העבר שאתה עושה למישהו בוואטסאפ על איזה שיעור טוב ששמעת, והוא מעביר ומעביר ומעביר, אין זיכוי הרבים כזה, אפילו רבותינו לא הצליחו לעשות כאלה, ואני מדבר על הדור הקודם ועל הדור שלפניו, לא הצליחו לעשות כזה זיכוי הרבים גדול, שאנשים מתחזקים ממנו, ואפשר לעשות היום את זה בהינף יד. אז באמת, תודה רבה רבה, ממש, הבא לכם על הזכות הזאת לבוא לפה ולדרוש דברי תורה כל פעם, בנושא אחר. הנושא האחרון שדיברנו עליו פה זה היה כל הנושא של חוסר נאמנות חס ושלום, ואשת איש ובגידות, והשתבח שמולה שיצא מזה גם הרבה חיזוקים, גם לחבר'ה שפה יושבים וגם לחבר'ה שבבית השתבח שמולד. אז באמת שידע שכל מי שמזכה את הרבים, אומרת עליו המשנה, אין חטא בא על ידו. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שמישהו שמזכה את הרבים יעשה חטאים, מה הוא עושה? מרחיק את זה ממנו. אז תודה רבה רבה, ושהקדוש ברוך הוא ישלח להם תמיד ברכה והצלחה, ישועות ונחמות, ושהשם יתברך יצליח אותם ויברך אותם בברכת אלף המגן, וייתן להם כלבבם הטוב וכל עצתם ימלא, אמן ואמן. נגיד שכל דברי התורה שאנחנו אומרים פה היום יהיה לעילוי נשמת ניר בן ז'קלין זכרונו לברכה, ישורון בן שרה זכרונו לברכה, רואין בן אילנה, ולהבדיל לרפואה שלמה ובריאות איתנה של גל בן זוהר, השם ישמרו ויחיהו, וגם של נילי בת חנה, יונתן בן מרים, שהקדוש ברוך הוא ישמור אותם ברפואה שלמה ובבריאות איתנה, ושכל דברי התורה שנגיד אותם וכל זיכוי הרבים שיצא מכאן בעזרת השם יהיה לרפואתם בעזרת השם במהרה בימינו, אמן ואמן. ולהבדיל אלפי הבדלות, לעילוי נשמת רונן בן אסתר, רחמים בן אסתר, שושנה בת אילנה, רוח השם תניחן המגן עדן. מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה תמיד. מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה תמיד. מצווה גדולה להיות בשמחה, מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה תמיד. מי שמאמין לא מפחד, ישתבח שמולד. אמרתי, ננצל את הכמה שניות האלה לשיר לקדוש ברוך הוא, ישתבח שמולד, שבזמן שמעבירים פה את הכיסאות, שישתבח שמו שמגיעים עוד אנשים, שמתברך ושמח בזה, וזו מצווה גדולה להיות בשמחה. נגיד שכם כל דברי התורה האלה שנגיד, זה יהיה לעילוי נשמת כל החיילים שנפלו וכל מי שנפל בעת מילוי תפקידו בכוחות הביטחון, הן באוויר, הן בים, הן ביבשה, שהקדוש ברוך הוא יעלה את משתם מעלה מעלה, ולכל הרוגי הטבח ולכל היום הזיכרון שהיה אתמול של יום השואה, ולהבדיל אלפי הבדלות שהקדוש ברוך הוא ישמור את כל חיילינו, ויחזיר בשלום לשלום את כל חטופינו בעזרת השם, בריאים ושלמים ברוחם, נפשם וגופם, אמן ואמן. קהל קדוש, הכנתי היום שיעור
בנושא שלא דרשתי אותו עדיין. אולי, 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 רק נגיעות ממנו. אולי. הכנתי היום נושא שאולי חלק מהקהל פה אולי לא התחברו אליו. אולי יגידו למה הוא כזה קיצוני, הוא קצת מגזים הרב הזה, דניאל שהבאת, זה לא לרוחנו קצת. אבל אני רוצה אספר לכם שאני מכין בדרך כלל שיעורים מהמקרים שאני רואה ומהאוזניים האלה ששומעות אותם, ולצערי הרב זה מקרים שהם לא פשוטים לאנשים, ואני בא ומעביר את זה בשיעורים שאנשים לא ייכנסו בכלל לאותו מקום שאנשים האלה נכנסו. אני לא מקצין, אני אומר את הדברים כמו שהם, כהווייתם, בצורה מאוד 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 ברורה, שלאנשים זה ייכנס טוב טוב לראש, שברוב השיעורים שלי זה שיעורים של סור מרע, ואחרי זה תעשה טוב. כי אם אתה עדיין עושה רע, בטח שלאנשים, כל שכן לבני אדם, איך תעשה טוב? חייב קודם כל להיבדל מהדברים הרעים. אז זה בעצם השיעור שלי. השיעור הוא לא ארוך, הוא קצר, פוגע וקולע. אני לא רוצה שכמו שהוא קצר, הוא פוגע וקולע, שאני לא אפגע פה גם באף אחד. אני לא מכוון לאף אחד פה באופן אישי. אני מכוון שאנשים רק יתחזקו מהדבר הזה ולא ייפגעו ממני באופן אישי. גם מי שנראה לו שאני מדבר עליו באופן אישי, זה לא באופן אישי. זה באופן כללי, וזה רוב השיעורים שלי הם גם כאלה. אני לא מחדש לכם שום דבר. כולם בקיאים ויודעים במה שמתרחש היום בחוץ, במה שקורה היום, שאנחנו תחת מתקפה אדירה מכמה וכמה חזיתות. זה אולי עוד איזה משהו, איזה נגררת בשיעור שלנו, איזה לינק כזה שאנחנו אולי כן נדבר עליו, אבל לא לשם אני מכוון. אני תמיד אוהב להתחיל, וברוב השיעורים שלי זה ככה, מהתורה שלנו הקדושה. איפה מצאנו נושא שמהנושא הזה הכנתי את השיעור, ומשם זה התפרס ליד מאוד רחבה, ושעוד פעם אני אגיד את זה, כי פעם שעברה אני אמרתי לאורך של השיעור שיחתוך את השיעור באמצע, או אולי זה לא היה באמצע, אבל זה היה ממש ככה, אולי בעשר הדקות של השיעור האחרונות, הוא אומר לי למה, אבל הרב, עיברת שם עוד הרבה דברים שהם חזקים וטובים וזה, כן, נכון. אבל אם מהעשר דקות האחרונות של השיעור הזה, מישהו אחד ייפגע ממה שאמרתי, לא שווה כל השיעור. כי כמו שיש שכר על הדרשה, יש גם ככה שכר על הפרישה. שאתה אומר די, עד כאן, שאף יהודי לא ייפגע מהדברי תורה. כי אם יהודי אחד נפגע מדברי תורה, שום דבר לא שווה שום דבר. בוודאי שלא משיעור תורה. אומרת המשנה במסכת כלים, בפרק י' ז', משנה י' ג'. תקשיבו טוב, זה גם שאלה בשבילכם. אומרת הגמרא, אומרת המשנה, פעם בימי קדם היו, וגם היום, מכינים כלים מבהמות, מחיות, חגורה, מאור של נחש, מאור של תנין, דק חרב, דק חזה, אתה מכין מכל מיני דברים. שתדעו לכם, שגם בימי קדם זה ככה היה, שום דבר לא השתנה, אומר שלמה המלך, מה שהיה הוא שיהיה, ואין חדש תחת השמש. מה שהיה פעם, גם יש היום. אומרת המשנה, כל שבים טהור להכין בו כלים. איזה דג אמרתי? דג חרב, דג קריש, דג חשמל. הכל אתה יכול להכין בו כלים. איזה כלים? כל כלי שאתה רוצה. כלי מלחמה, כלי ביגוד, כל דבר. אומרת המשנה, חוץ מכלב ים. אתה יכול להכין מה שאתה רוצה, ממי שאתה רוצה, חוץ מחיה אחת שבים. איזו היא? כלב ים. אומרת המשנה, למה? למישהו יש רעיון למה? חוץ מהכלב ים. מה? מה הוא? כולו לב. כולו לב לא. מישהו זרק את התשובה? הוא גם מה? הוא ביבשה. נכון. יפה מאוד. זה מה שאמר רבי עקיבא. רבי עקיבא אומר, כלב ים לא. למה? שיש לו צרה, לאן הוא בורח? ליבשה. אומר רבי עקיבא, יש לו איזה תקלה, איזה לוויתן בא ורודף אחריו,
איזה, לא יודע, איזה ווילי אחד, איזה משהו, מה הוא עושה, לאן הוא בורח? בורח ליבשה, בורח לאיזה קרחון, בורח לאיזה מקום. ככה אומר רבי עקיבא. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, הכלב ים הבנתי, בסדר, אבל תדע לך שזה ככה גם כל יהודי. אם יש לך תקלה, אם יש לך בעיה, אם יש לך איזה צרה, תראה לאן אתה בורח, משם אתה חצוב. למה כלב ים אי אפשר לעשות ממנו כלים? כי שיש לו צרה, לאן הוא בורח? ליבשה. סימן שהוא לא מהים. אם יש ליהודי פה צרה, אם יש ליהודי איזה תקלה, איזה רמה בנפש, לאן אתה בורח? משם אתה חצוב. אם ברחת לאלכוהול, דע לך, שם אתה חצוב, במקום הכי נמוך. אם ברחת לסמים, דע לך, משם אתה חצוב, מקום הכי נמוך. אם ברחת למשהו שזה לא הקדוש ברוך הוא, אם ברחת למשהו שזה לא השם יתברך, תדע לך, משם אתה חצוב. למה? אמר רבי עקיבא, אי אפשר לעשות מהכלב ים כלום. למה? כי מאיפה הוא? הוא מהיבשה, הוא לא מהים. אף על פי שהשם שלו מה? כלב? ים. אפילו השם שלך יהודי. אבל אתה יודע לאן היהודי בורח כשיש צרות? אתה יודע מה הוא עושה? הוא לא הולך עושה הפגנות. לא, הוא לא עושה את זה. הוא לא הולך עושה דברים נגד הטבע. חוסם אנשים בכבישים, הוא לא עושה את זה. אתה יודע מה הוא עושה? הוא הולך לאבא שבשמיים. כי משם הוא חצוב. יש צרה לעם ישראל. עם ישראל נמצא בצרה, תראה לאן אתה הולך. תראה איפה אתה הולך. רבת עכשיו חס ושלום עם האישה, רבת חס ושלום עכשיו עם בעלך, פיתרו אותך מהעבודה. תראה לאיפה אתה הולך. תראה מה אתה עושה. אם הלכת לקברי צדיקים להתפלל לשם, לא לצדיקים, לשם. אם הלכת לאיזה שיעור תורה טוב, אומר התנא דבי אליהו, תקשיבו טוב, שמעתי את החידוש הזה השבוע. אומר התנא דבי אליהו, בן אדם שרואה שצרות באים עליו ואיסורים באים עליו, ילך בחדרי תורה. ואז האיסורים בורחים ממנו. האיסורים לא יכולים לסבול תורה. האיסורים שיש על האדם לא יכול לסבול תורה. אומר התנא דבי אליהו, תברח לחדרי תורה. תברח למקומות של התורה, תברח לבתי כנסיות, תברח לבתי מדרשות, אל תברח למקומות אחרים. תדעו לכם, קהל קדוש, שאדם פוגם בנפש שלו, הוא יורד הכי נמוך שיש. הוא יורד הכי, הכי, הכי נמוך שיש. לא רוצה להגיד לכם זוהר, אני לא איזה אחד שמפחיד, אני לא אחד שעושה, מה? חד ושלום, ממש לא. אני רק אומר לכם, מה? לפעמים האמת מרחיקה את האדם אפילו עוד יותר. רבי נחמן מברסלב כותב שלא כל אחד יכול לקבל את האמת. למה? כי נצח ישראל לא ישקר. אני מאמין שכל אחד יודע את האמת שבתוך תוכו. אבל שאומרים לך אותה בפנים, תגיד, אם זה ככה, אז אני עוזב. אם זה ככה, אז אני לא רוצה. אם זה ככה, אתה יודע מתי זה היה עובד? איך קוראים לך? אורן. אורן צדיק. פעם הרב ניסים יגן זצ"ל, לפני 20 ומשהו שנה, שממנו למדתי תורה בכמויות שאתה לא מאמין. ספרים שלו, שיעורים שלו, שהוא כבר נפטר, הוא לא פה. הוא היה צועק בשיעור, כל אנשים אחרי השיעור היו עם כיסוי ראש. כל הנשואות. הוא היה צועק בשיעור, אם מישהו היה שם, חס ושלום, שהיה מחלל שבת, הוא היה ישר היה שומר שבת. הוא היה נכנס לזה. אבל אתה יודע מתי זה היה? בדור הקודם. היום תגיד לבן אדם גיהנום, אתה יודע מה הוא אומר לך? יש לי גיהנום פה, אני לא צריך את הגיהנום של שם. הגיהנום זה פה הרב, עזוב אותי משם. ואולי גם אין שם, הוא אומר לך. אולי גם אין שם. בדור הקודם אני מסכים. יש דברים שצריך להגיד בהם את האמת, אני גם מסכים עם זה. אבל אתה יכול להגיד לבן אדם את האמת, הוא יברח לך. כי אומר רבי נחמן, שמשה רבנו יורד מהר סיני, נכון? מה הוא רואה את עם ישראל עושים? עובדים את מי? עוברים את העגל, נכון? אורן, תקשיב, זה רק בשבילך. עצרתי את השיעור. תקשיב. אומר רבי נחמן מברסלב, שמשה רבנו יורד מהר סיני.
הוא רואה את עם ישראל עובדים את העגל. מה הוא אומר להם? כלום! כלום הוא לא אומר להם! שומע? כלום הוא לא אומר להם! אתה יודע למה? פחד שהם יתרחקו. עכשיו אני רואה שהם רחוקים! מה אני אעשה? אני ארחיק אותם עוד יותר? עם האמת שלי? לא אמר להם כלום. אתה יודע מה אתה הוכיח אותם? לפני שהוא נפטר. לפני שהם נכנסו לארץ, בדיוק. הוא הוכיח אותם. הוא אמר להם, ועשיתם ודי זהב על הזה. הוא לא רצה להגיד להם שום דבר. תאמין לי, כל השיעורים אני מת להגיד את האמת. ואני יודע שיכול להיות שפלוני ייפגע, ילך, יקום לי באמצע השיעור. תאמין לי, אני אחד שהשתבח שמולד, חזרתי מרבנים בתשובה רק של אמת. ומרוב שאמרו לי את האמת, הייתי נחרד לפעמים. ולפעמים גם האמת היא מרחיקה, תאמין לי. יש לי איזה ידיד מכר, שבדרך כלל נפגש איתו באירועים לא כאלה מסמכים. לצערי הרב. קוראים לו הרב מלוקה. הוא גם מתנדב במדע, השתבח שמולד, הוא איש רב פעלים. איש רב פעלים הוא, הוא עושה הרבה דברים. תקשיבו טוב מה הוא מספר, הוא לפני כמה ימים סיפר את זה. הוא אומר שאיראן הפגיזו, ירו טילים וטילי שיוט ובליסטים ועל עם ישראל. הוא אומר, התחלנו לקבל התראות של מדע בדיוק כמו בשביעי באוקטובר. אבל לא של אנשים שמתים. התקף חרדה, התקף חרדה, התקף חרדה. טה, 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 טה. בלי הפסקה! בלי הפסקה! התראות, אתה לא יודע למי לנסוע קודם. התקף חרדה, התקף לב, התקף חרדה, התקף לב. עכשיו, למה אני אומר לכם את זה? זה בסדר לפחד. אני אומר את זה לכולם, אל תתבלבלו. אנשים הכי גדולים בעולם פחדו. פחדו תמיד. אבל אתם יודעים למה הקדוש ברוך הוא בא ונתן לנו את הפחד הזה? בואו תראו באמת מה זה פחד אמיתי. זה אפילו לא מתקרב לבאמת לפחד מהשם. כי אנחנו לא קרובים לזה, אנחנו הרבה פוחדים מחיזבאללה, הרבה אנחנו פוחדים מחמאס, מהג'יהאד, מאיראן, מנסראללה, אבל לא פותחים, אבל לא, אף פעם אתה לא פוחד מעלה, אתה לא פוחד מהשם. אתם יודעים, באותה נשימה אני אגיד לכם מה היה החיפוש הכי הרבה בגוגל של אותו לילה? אותו לילה, אתם יודעים מה הכי הרבה אנשים חיפשו? תהילים. תהילים, יפה. אני אומר לכם את זה, קהל קדוש, תקשיבו לי. לא כי אני אומר את זה, כי התורה אומרת את זה. יש לך מגרעות, נפלת, השתפכת, החלקת. אל תברח למקומות לא טובים. תברח לאבא שבשמיים. תברח לקדוש ברוך הוא. זה יהיה בשבילך הדבר הכי, הכי, הכי טוב שיש. כי עכשיו בעולם הזה, העולם הלא נורמלי, שרוצים להפוך את הנורמלי גם ללא נורמלי, ואת הנורמלי אומרים שהוא לא נורמלי, ותאמינו לי שאני אומר לכם את זה בלב מאוד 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 כבד. שגבר היום רב עם אשתו, הוא אומר, למה לבוא ולשבת לדבר? מה אני אעשה? אני אלך, אני אגוון. אני אלך, אני אסתכל. אולי אני אעשה. זה נהיה בעולם הלא נורמלי. זה שאין באמת לאן לברוח. אין איזה עצה טובה מרב שיכול לבוא ולהדריך אותך. שמע, צדיק שלי, תעשה 1, 2, 3, 4, 5. זה עולם כזה שאם החברה עזבה אותך, אתה הולך עכשיו ומתפרק באיזה בר. אתה הולך עכשיו, אתה חד ושלום, אתה במקרה, סליחה שאני אומר את זה, אני בא ואני מקצין, במקרה הטוב, אתה מעשן איזה משהו. במקרה הטוב! במקרה הרע זה דברים הרבה יותר גרועים מזה. למה? אתה שבור לב. מה אתה? החלקת, נפלת. אני אומר לכם את זה פה, וזה בעצם השיעור שלנו. לא לברוח למקומות שהם לא טובים. לא לברוח לחד ושלום לאלו שהם הם המקומות שהם יכולים להביא אותך להידרדרות הרבה יותר גבוהה מזה. ולמה אני אומר לכם את זה? גיליתי היום, במיוחד היום, שלא באמת הכל זה אהבת אינטרס, אהבה שתלויה בדבר. יש אנשים היום שהם באמת אוהבים אותך בלי אינטרס, בלי שהדבר תלוי באיזה משהו. אני אגיד לכם עכשיו משהו בשם הרב שלי. איך אתה תדע באמת שהבן אדם שעומד מולך, הוא לא באמת בא ורוצה אותך. הוא לא באמת בא
כי כל מה שעשית בשבילו כל פעם הוא מזכיר לך את מה שעשית בשבילו. הרב רונן שאולוב. כל פעם שאתה צריך ממנו איזה משהו, כל פעם הוא מזכיר לך, אבל אני עזרתי לך, אבל אני עשיתי בשבילך, תדע לך, זה אהבה שתלויה בדבר. אבל אם בן אדם עוזר לך בחינם, באהבת חינם, מוכן לשמוע, מוכן תמיד להיות איתך, מוכן תמיד לבוא ולשמוע אותך ולחבק אותך שצריך, תדע לך, זה הבן אדם שבלי אינטרס. איתו תהיה, עם החברה הזאת תהי, אותה תמיד את תשמעי, היא תמיד היא תשמע אותך. במקומות הכי קשים אתה מגלה מי החברים האמיתיים שלך. שמתגברים עליך, איך הרב אמר את זה לפני כמה ימים? אמר, בזמנים הכי קשים, הרגעים הכי קשים שלי, זה הימים הכי יפים שלי. גיליתי מי באמת איתי. למה שטוב לך וכולם סביבך ויש דרינקים ויש זה, כן, ככה הוא אמר. וזה מתחבר לשיעור שלי בדיוק. גם תכף וגם תראו למה. דור שלם, רבותיי, דור שלם של דמיונות. דור שלם שחיים באשליה אחת גדולה. דור שלם שחושב שאם יש לו הרבה עוקבים ויש לו הרבה לייקים והרבה תגובות, הוא אצל וואו, או אי וואו וואו, או וואי, ונלחמים על זה גם. וכל סרטון שהם מזכירים לך, תעשה לייק, תעשה שיתוף, אל תשכחו לשתף, אל תעשו זה. למה? אתה חושב שמזה זה אומר שאתה משהו. זה דור של דמיון, זה דור של אשליה. כל הזמן הוא חושש, מה יגידו עליי, מה יאמרו עליי, אם אני אעשה מהלך כזה או אחר, אם אני... כל הזמן הוא חושש. למה? הוא חי באשליה. שאת מי הוא חי? הוא חי את האנשים. כל הזמן לחיות את החברה. אני אומר לכם, מי שחי ככה, אין לו חיים באמת. כי הוא לא חי את החיים שלו, הוא חי את החיים שלהם. תחיה את החיים שלך. אתה רוצה לעשות משהו? בטח ברוחניות. תעשה. אל תשאל אף אחד. אל תחשוב מה יגידו, מה יאמרו. מה יגידו לי? למה? אתה חי בדמיונות. אתה חי באשליות. זה לא כדרך התורה. זה לא כדרך היהדות בכלל. כל האנשים הכי חזקים של האומה שלנו, זה אנשים ששברו ימינה. כולם עושים עבודה זרה? אני לא. באמת? כולם עושים את זה? כן, אני לא. אני לא עושה את זה. ככה אמר אברהם אבינו, אברהם העברי. למה העברי? כולם מעבר אחד והוא בעבר השני. אני עושה הכל הפוך. אני עוזב אותם. קדוש ברוך הוא אמר, אברהם, אתה רוצה לעזוב אותם? אמר לו, לא, הבית שלי פה, אבא, אמא, כולם פה. מה אמר לו? לך לך, לך. לך לך, לך מפה. פה אתה לא תצליח לעשות כלום. לפעמים אנשים, ואני אגע בזה במהלך השיעור, הם נתקעים באיזה חברה מסוימת שהחברה הזאת הרגה אותם. אבל הם נשארים. למה? הם מפחדים להיות לבד. הם מפחדים להיות בדעה אחרת. לא, מה פתאום? איך אני אעשה? איך אני אהיה? אני תכף גם אבינו למה אני מתכוון. יש דבר כזה שנקרא בעולם מושג שנקרא מוות קליני, למי שמכיר אותו. זה בן אדם שנפטר מן העולם וחזר לגוף. הרופאים אמרו, אין דופק. אחרי כמה דקות, בן אדם חזר. אני גם אכיר איזה כמה אנשים כאלה שהיו, וגם יש גם כמה שעות, וחזרו. זה נקרא מוות קליני. אתם לא תאמינו למה שאני אספר לכם עכשיו, אבל גם בגמרא שלנו היה כזה מקרה. תקשיבו טוב מה הגמרא אומרת, ומזה בעצם, עד עכשיו זה היה רק הקדמה, מזה אני מתחיל את השיעור. הגמרא אומרת במסכת פסחים בדף נון, שהיה אחד שקראו לו רבי יהושע בן לוי. הוא אחד מעשרת הצדיקים שנכנס לחייהם בגן עדן. נכנס ככה בחייהם. הוא האחרון. כמו אליהו הנביא, כמו... כן, בדיוק. חופשי. הוא נכנס, יש פה חבר'ה שלא מחייכים, לא יודעים איפה זה בכלל. הם לא מכירים את זה בכלל, לא יודעים מה זה. אומרת הגמרא שלרבי יהושע בן לוי היה בן, קראו לו רב יוסף. יום אחד, אומרת הגמרא, רב יוסף חלש. זה חלש, נהיה חולה ומת. רבי יהושע בן לוי, מול הבן שלו, מת. אומרת הגמרא, רבי יהושע בן לוי החיה אותו. חי. אמר לו, תגיד לי, היית בשמיים? אמר לו, כן. אמר לו, יופי. מה ראית? אמר לו, אבא, אתה לא מאמין. ראיתי עולם הפוך. אמר לו, מה זה עולם הפוך?
אמר לו, אבא, ראיתי עולם הפוך. עליונים למטה, תחתונים למעלה. אמר לו, מה זאת אומרת? אמר לו, אבא, כל מי שפה בעולם הזה חשוב, למעלה הוא כלום. וכל מי שלא היה חשוב בעולם הזה, למעלה הוא הכל. אמר לו, בני, עולם ברור ראית. לא ראית עולם הפוך. פה זה עולם הפוך. שם זה עולם ברור. אתם יודעים למה הוא התכוון? יש אנשים פה בארץ שנראים לכם וואו ושוואו, ומלאים קיסריות, וכולם סוגדים להם, וכולם מבקשים מהם חתימות, והולכים אחריהם, ומחכים אותם, ורוצים להיות כמוהם. אומרת הגמרא, בעולם הבא הוא כלום. אצל השם הוא שום דבר. כי לא משנה מה יגידו עליך פה בארץ. יגידו לך, מה אומרים עליך בשמיים, זה יותר חשוב. אמר לו, בני, עולם ברור היית. כי פה זה עולם של דמיונות. אומר הזוהר, זה אלמה דשיקרה. זה עולם השקר. אתה לא יודע מה הולך לבן אדם באמת בלב. אתה לא יודע מה הולך לו בלב. אתה לא יודע מה הוא חושב עליך באמת. אתה יכול להגיד לך, אחי ואחי, ואני אוהב אותך ואני מת עליך. אבל זה בפה שלו. מה בלב שלו? אתה לא יודע. אתה יודע מה אתה יודעים את זה? רק כשמגיעים לבית דין של מעלה. ככה אומרת הגמרא. אמר לו, ומה עוד שמעת? אמר לו, אבא, שמעתי שמי שבא לכאן אשריו, שתלמודו בידו, שהתורה ביחד איתו. אמר לו, ומה אנחנו למעלה? אמר לו, אבא, כמו שאנחנו חשובים פה למטה, גם למעלה אנחנו חשובים, אל תדאג. כי התורה זה מה שקובעת לבן אדם. קורה מה ש... ידעו לכם, מה שקובע לבן אדם אצל הקדוש ברוך הוא, זה המצוות והמעשים הטובים שלו. יגידו עליך, מעתה ועד עולם, צדיק אתה, איזה מותק אתה, אלוף אתה, חיים שלי, אתה תותח. שזה ייראה ביניכם ככלום, כי זה עולם של דמיונות. מה הקדוש ברוך הוא חושב עליי? זה הכי חשוב. ואתה יודע בלב שלך מה הקדוש ברוך הוא חושב עליך. אתה יודע באמת מה השם יתברך, מה הוא רוצה ממך, מה חשוב. הוא יודע, אתה יודע, כמו שהוא יודע, בדיוק איזה דברים אתה עושה. אין בסתר, אין בגלוי. הקדוש ברוך הוא, איך אומרים? הקדוש ברוך הוא יודע כל התעלומות. תאמינו לי. קהל קדוש. אני אגיד לכם למה ההקדמה של השיעור הזאת הייתה כל כך חשובה. סיפר לי קרוב משפחה שלי לפני 3 שבועות, שמזה בעצם החלטתי להכין את השיעור על הנושא הזה. אמר לי, הרב, אני רוצה לספר לך משהו שזה פעם ראשונה קרה לי, ואני מקווה שגם אחרונה. חוץ מכבודך, וחוץ מכבודכם וכבוד המקום פה, הייתי באירוע משפחתי, הוא מספר לי. הוא אומר לי, סיימנו לאכול, היה מנה ראשונה, חוץ מכבודך, הלכתי לבית הכיסא. אומר לי, הרב, רציתי להיכנס לבית הכיסא. לא יכולתי. בתא הזה, מישהו עושה סמים. בתא השני, מישהו עושה סמים. בתא השלישי, מישהו עושה סמים. יצאתי. אומר לי, הרב, אתה לא מאמין, מה שראיתי בעיניים שלי, אתה לא מאמין. כל תא שנכנסתי, ראיתי יותר שחור מהקודם. אני אומר לכם את זה, מהלב שלי, קהל קדוש, שתבינו את מה שאני אומר לכם עכשיו. מי שמגיע למקום כזה של שמחה, שכל המשפחה שלו מסביבו, שיש אוכל טוב, שיש מוזיקה טובה, שאתה סוף סוף צריך לשמוח באמת, ואתה עדיין צריך את הדבר הזה כדי לעלות עוד, תדע לך, אתה הבן אדם הכי אומלל בעולם. אתה הבן אדם הכי מסכן שיש. אתה יודע למה? כי אם את השמחה הטבעית הזאת אתה לא יודע לשמוח, אתה אומלל. שאתה צריך עוד משהו לא טבעי שיעזור לך. שאתה צריך עוד משהו לא טבעי שייתן לך דרייב. אם הגעת למקום כזה, אתה בן אדם הכי מסכן על הפלנטה הזאת. כי מה שהדבר הזה עושה, זה מטמטם לך את הגוף. כל שכן את הנפש, הורס לך את הנשמה, הורס לך את החיים, ואתה חושב שזה טוב. יש מושג שבבין המצרים אנחנו אומרים אותו, שזה נקרא התחלתא דפורענותא. מה היה ההתחלה של הפורענות? איך זה התחיל? הרי החריבו את ירושלים, זה היה בכמה שלבים. לא ביום אחד החריבו את ירושלים. זה לקח קצת זמן.
קודם כל נפלו החומות, אחרי זה שרפו את התורה, עד שהגיעו לבית המקדש, עם ישראל נלחם. התחלת דפורנותה. אף אחד בחיים, אולי יש כמה בודדים, אבל אף אחד בחיים לא התחיל עם סמים קשים. קודם כל היה התחלת הדפורנותה. היה משהו שהביא אותך לדבר הזה. הרב, איך מתחילים בסיגריה? במה? באיזה חד ושלום? באיזה ג'וינט? באיזה זה? תדע לך שלא. לא מזה התחלת. אתה יודע ממה התחלת? כולם אומרים לי, התחילו בירוק, בזה. אתה לא התחלת בזה. אתה יודע במה התחלת? התחלת בזה שפגשת חבר, שהחבר הזה הביא לך את ההתחלה. זה ההתחלה של הפורענות. ההתחלה של הפורענות לא הגיעה בזה שלקחת את השחטה. ההתחלה של הפורענות הגיעה שנפגשת עם הבן אדם הזה. שנפגשת עם החברה הזאת. שהיא הפילה אותך לזה. זה הייתה ההתחלה של הפורענות. זה ההתחלה של הפורענות. לא כולם התחילו מהדבר הזה שנקרא ירוק. לא. זה התחיל מחבר. חבר, זה יכול להיות גם חובר, אבל חבר, זה יכול להיות גם חרב. ואם אתה פגשת חבר שהחבר הזה הביא לך, זה לא חבר, זה חרב. גם חברה, זה אותיות החרב. שבפעם הראשונה שהביאה לך, אם זה את הסיגריה הראשונה, אם זה את הדבר הראשון, זה התחלת הפורענות. זה אומרת התורה, התחלת דפורענותה. החברה זה הדבר הכי גדול שמדרדר את האדם. הדבר הכי קשה בעולם זה שאם נכנסת עם אנשים, שהאנשים האלה הם אלה שדרדרו אותך. תדע לך, הם שהביאו אותך למקום הכי לא מוסרי בעולם, הכי לא ערכי. אם ראית חברה כזאת שהיא לא מוסרית ולא ערכית, תדע לך, יבוא יום ואתה טיפול. אתה לא טיפול, אתה תתרסק. ושאתה תתרסק, אף אחד ממי שתקע לך את החרב לא יהיה סביבך. להפך, הם האנשים הראשונים שירצו לברוח ממך, שלא להיות לצדך. שיקראו לך כבר שאתה נרקומן, שיקראו לך כבר בשמות של גנאי, שאף אחד לא רוצה לראות אותך, שאשתך לא יכולה להסתכל עליך יותר, ואם אתה לא נשוי, אתה תצטרך להתחתן דווקא עם זאתי שהיא גם איתך בחברותה הזאת. כי אישה נורמלית לא תלך עם בן אדם כזה. יום, יומיים, שלוש, היא תגלה את זה עליך. לא עובר, לא חודש, לא חודשיים, היא בסוף תדע. אל תדאג. זה לא דבר שקשה להסתיר אותו. כמה, אמא שלי שתהיה בריאה אמרה לי, כמה זמן בן אדם יכול להיות שחקן? זה לא לעולמים. איך היא אמרה לי? אבי, זה לא לעולמים. זה לא לעולמים. בסוף זה מתפרץ. בסוף זה ייפול. אם יש פה מישהי בקהל הקדוש שיושב פה, שהייתה מסכימה לצאת עם מישהו שנוגע בסמים, אין לי בעיה. הרים את היד, אני אשאל אותה איזה שאלה. יש פה מישהי כזאת? אני מאמין שלא, נכון? אתם יודעים למה שאלתי את זה? לא בשביל אנשים, בשביל הגברים. בואו תשמעו אתם. בואו תשמעו אתם אם יש מישהי כזאת. סליחה? אתה הסם שלי. אני הסם שלך, ברוך השם. כן ירבו. זכינו. דע לך. צדיק כמוך. אפילו היה צדיק גמור, והוא יושב בתוך חברה כזאת, היא תפיל אותו. בסוף היא תפיל אותו. יש כלל גדול אצל דוד המלך, אצל אדוננו דוד, אבי כל המזמורים. אבי אבות התהילים שלנו. תדעו לכם. אומר דוד המלך, מי האיש, הוא שואל, אשר לא, ובדרך התאים, ובמושב לצים, לא ישב. למה? כי אם בתורת השם, חפצו. אתה רוצה את הקדוש ברוך הוא? אתה לא יכול לשבת במקומות האלה. אתה רוצה להיות נורמלי בחיים, אתה לא יכול להיות נורמלי עם אנשים לא נורמליים. כי את הלא נורמלי הפכו לנורמלי. אנשים לא יודעים את זה. את הלא נורמלי הפכו לנורמלי, ואת הנורמלי זה שלא נוגע, זאת שלא נוגעת, זאת שמתרחקת. זאת שאומרת, מה פתאום? חס ושלום. נראה לך שאבא שלי יסכים דבר כזה? לצערי, אני אומר לכם את זה היום. דיברתי עם, לא זוכר, לפני זה כמה שנים עשיתי גם שיעור שהוא דומה לזה.
התחננתי לאבא אחד, אל תעשן ליד הבן שלך, אל תעשן ליד הבן שלך סמים. לא רבנו, הוא לא מבין, הוא לא יודע, הוא לא זה. אני לא רוצה להגיד לכם באיזה מצב היום הבן שלו. עד היום המצב של הבן שלו הוא כזה גרוע. עד היום. אתם יודעים למה? כי הוא היה בחברה כזאת. ומי החברה כזאת? המשפחה שלו. האנשים הכי קרובים אליך בחיים. נכון, זה כואב לשמוע את זה שזה המצב. נכון. אבל רבנו, מה עם החולים? חולים, התורה אף פעם לא דיברה. על מי שהוא חולה, התורה לא דיברה עליו אף פעם. מי שחייב את זה, חולה סופנית, על זה התורה לא דיברה, בחיים לא. מי שחייב את זה, בחינה רפואית, על זה התורה אף פעם לא דיברה ולא צייצה. לעולם, התורה לא דיברה לא בחולים ולא באף אחד אחר, חס ושלום. אני רוצה לספר לכם איזה מעשה שסיפרתי אותו כבר פעם, אמנם לא פה, אבל אני סיפרתי אותו. לפני איזה 3 ומשהו שנים, דיבר איתי איזה בחור אחד, הטלפון אמר לי, הרב, בשבילי תספר את זה בשיעור. אמרתי לו, מה קרה? הרב, בשבילי אני מתחנן אליך. שאנשים לא ידעו את זה, שאף אחד לא יתקרב למקומות האלה, אתה לא יודע. אומר לי, הרב, אני משפחה נורמטיבית, מסורתית, אבא שלי חזם בבית כנסת. אתה לא מאמין, הרב. אני נשוי, משפחה נורמטיבית, יש לי 2 ילדים. החברים, הרב, החברים שלי, דיברו איתי. אמרו לי, בוא נעשה שבועיים תאילנד. אמרתי להם, מה יש לי לחפש שם? לא רוצה, לא שום דבר, לא כלום, אני לא קשור. אני נאמן לאשתי. מה, אנחנו הולכים לבגוד? הולכים ליהנות, לראות נופים, לראות ערים, לראות כל מיני הערות, לעשות פול מון, לחזור. זהו, לא משהו זה. לא, אני לא רוצה, אני לא זה, אני לא פה שם. ישבו עליו שבוע, נשלם עליך. לא, לא זה. בסוף נסע, תקשיבו טוב, בסוף נסע. בסוף נסע איתם. מגיעים, שבוע ראשון, רואים נופים, רבנו. שבוע ראשון רואים נופים. מה שצריך, שווקים, קצת מתנות לילדים, תקשיבו טוב. מתנות לילדים קצת, עוזרים, הכל, כל מה שצריך. שבוע שני אומרים לו, תקשיב, יש פה איזה יכטה, אנחנו רוצים לעלות עליה, נוסעים בכמה איים וזה, אמר, אבל מה יש על היכטה הזאת? אמר, יש שם כמה... לא, אני לא קשור לזה, אמרתי לכם, אני לא רוצה את זה. אני לא רוצה, לא, שכנעו אותו, מה, תישאר פה לבד, פה, שם, זה. טוב, מה הוא אמר? אני אהיה מה? חזק, אני לא אשבר. היה מוזיקה, היה אלכוהול, והוא לא נוגע באלכוהול. ועוד כוסית, ועוד כוסית, ועוד כוסית. והיכטה? נהפכה גם להיות אחרי זה גם איזה שחטה. ואחרי יום, הוא מתעורר בחוף. יום שלם הוא ישן. הוא שם לב שמשהו לא טוב קרה איתו. ששמו לו, שנתנו לו, שהביאו לו. הוא גם שם לב שהוא היה גם עם מישהי. לא, מישהי, מישהי. מישהי, אני גם אגיד לך למה מישהי. תכף גם תדע למה. לא. אם הוא התעורר על הרסודה, זה... הוא חזר לארץ, הבחור הזה. לא, הוא חזר לארץ. הוא חזר לארץ, רבותיי. עובר שבוע, עובר שבועיים, הוא לא מרגיש טוב. אומרת לו, אשתו, מה זה? הצבע בפנים שלך קצת השתנה. מה זה הצבע הזה? מה, למה אתה ככה? מה קרה? הלך עשה בדיקות. אתם יודעים מה גילו לו? שיש לו איידס. הוא נפל עם מישהי שהייתה נגועה באיידס. איך זה התחיל כל המהלך הזה? ממי זה התחיל? מאיפה התחילה הפורענות? מהחברה. מאיפה התחיל הדבר הזה? מהחברה. עכשיו בחור טוב, ילד טוב, מקסים, אהוב. הוא ואשתו התגרשו. התרסקה כל המשפחה. מי תלך איתו? מי תלך עם אחד כזה? הוא אבוד לכל החיים שלו. אתם יודעים למה? כי הוא הלך למקום שהוא לא היה צריך ללכת אליו. הוא התחבר עם חברה מראש שהחברה הזאת הפילה אותו. אני צדיק. אני חזק. איך אומרים לבן אדם? ירד לסמים או נפל לסמים? נפל. לא נפל, התרסק לסמים. קהל קדוש,
אני אגיד לכם למה, למה החלטתי להכין את השיעור הזה דווקא. בחודשים האחרונים שקורה איזה משהו, או שאני מקבל איזה שיחה, אז אני ישר אני בא ואני כותב לי אותה בצד שאני אזכור. כמה וכמה שיחות שקיבלתי אותם, זה היה מהורים שהילדים שלהם נפלו לסמים, ולא סמים פשוטים. הם לקחו איזה דוסה, שאחרי איזה מחקר שעשיתי, גיליתי שהדוסה מורכבת מ-12 סוגי סמים קשים. הם לקחו איזה דוקטור חס ושלום, שהדוקטור הזה, גם אחרי איזה מחקר שעשיתי, גיליתי שזה שולח את הבן אדם למקומות אחרים לגמרי בגלובוס, ומה שזה עושה לו, זה עושה לו דברים מאוד קשים. בדרך כלל שאני מכין שיעור על משהו, אני קודם כל בודק על מה אני הולך לדבר. אני רוצה להגיד לכם איזה משהו, שממנו אולי תבינו למה זה כזה חמור. אומר הקדוש ברוך הוא, וזה לא אני אומר את זה, זה לא איזה רב אמר את זה, זה לא איזה גמרא ששמעת, הקדוש ברוך הוא אומר, תקשיבו טוב מה הוא אומר, אני אדוני חוקר לב ובוחן כליות, ולתת לאיש כאיש כדרכיו וכפרי מעל עליו. תבינו מה אמרתי, אני אדוני חוקר לב בוחן כליות, ולתת לאיש כדרכיו וכפרי מעל עליו. יש דרך שבה הבן אדם הולך בה, על זה הוא יקבל או שכר או עונש. מה זה הוא כפרי מעל עליו? זה מה זה הוא כפרי מעל עליו? אני אסביר לכם משהו. אתה חושב שאתה אולי צדיק גדול, אתה חושב שאתה אולי באצטלה אפילו של איזה מישהו עם כיפה וציציות בחוץ, ואתה בא ואתה מוכר סמים לאנשים. אני אומר לכם, שמי שהוא מוכר סמים לאנשים, יש לו דין של רוצח. יש לו דין יותר קשה מרוצח. כי זה הפרי מעללים שלך. יש לך את הדרך שלך, ויש לך את הפירות שהצמחת מזה. נתת לבן אדם סם, והוא העביר את זה למישהו עוד פעם, והוא התחיל להיות מוכר בעצמו, ממי הכל התחיל? ממך. מאיפה התחילה הפורענות הזאת? ממך. אתה יודע על מי אתה תשלם? על כל הפירות אחרי זה. כי אומרת התורה, מי שמוכר סמים הוא יותר גרוע מרוצח. למה? למה יותר גרוע מרוצח? אומרת התורה, ותיקחו את זה איתכם לכל החיים. לא כי אני אומר את זה, כי התורה אומרת את זה. אומר המדרש רבה, רבי שמעון אומר שהמחטיא את האדם עדיף היה הורג אותו. למה? כי גדול המחטיאו יותר מן ההורגו. עדיף היית הורג אותו מאשר החטאת אותו. שהבאת לו את הסמים ביד, עדיף שהיית הורג אותו, אומרת התורה. אתה יודע למה? כי עכשיו החטאת אותו. כי עכשיו עשית לו דברים הרבה יותר רעים מזה. לפי התורה, יש לסוחר סמים דין של רוצח. יותר גרוע מרוצח, אתה יודע למה? שבא אליי אבא ובוכה לי, ואומר לי שהבן שלו צריך לקח אותו עכשיו למרכז גמילה. אתה יודע מה? שמעתי חלק מההורים אומר לי, אם הייתי תופס את הסוחר הזה, הייתי עושה לו, אתה לא רוצה לדעת מה. אתה יודע למה? כי ממנו הכל התחיל. כי אני רואה כל יום בני נוער נופלים. אני רואה כל יום בני נוער על הרצפה. רק בגלל הסמים שאנשים נותנים להם. רק בגלל שעושים להם רע ומר. ואני אומר לך, שהקדוש ברוך הוא אמר, לשלם לאיש כדרכיו וכפרי מעל עליו. גם מהפירות שהצמחת, גם על זה אתה תשלם. גם שעשית רע לאנשים, והם המשיכו לעשות רע, גם על זה אתה תשלם. אתה יודע למה? כי אם אני אשאל אותו, היית רוצה שהבן שלך רק ייקח איזה שחטה? לא, לא, מה פתאום? בן כמה הוא? בן 13. תיתן לו שחטה אחת. לא, מה פתאום? אז למה אתה מוכר להם את זה? למה אתה? תדע לך, הקדוש ברוך הוא, שאתה חוטא בינו לבינו, זה בעיה. אבל שאתה גורם למישהו אחר לחטוא, זה בעיה כפולה ומכופלת אצל השם. ואומרת הגמרא, בכמה וכמה מקומות, כל המחטיא הרבים, אין לו חלק לעולם הבא. אין לו חלק לעולם הבא. הוא עבוד אצל השם.
מה, אבל הרב, תראה איך פה הם חיים, הסוחרי סמים, המלווים בריבית, תראה איזה יופי, שני רכבים, שתי בתים, כל 10 דקות הוא נוסע לחול, מעלה סטורי, מעלה זה, מעלה פה, מעלה שם. חכה, חכה חביבי. הקדוש ברוך הוא לא משלם מיד אף פעם. הקדוש ברוך הוא לא עושה דין מיד. הוא גם רוצה שאולי הבן אדם הזה אי פעם יחזור בשובה. אומר השם יתברך, כי לא אכפוץ במות המת. אני לא חופץ במישהו שימות. כי אם בשובו מדרכו הרעה וחיה, אני רוצה שבן אדם יחזור בתשובה. אני רוצה שבן אדם יפסיק, אני לא רוצה שהוא ימות. גם שהוא גורם מאנשים אחרים רע, אני לא רוצה שתמות. אני לא רוצה שיקרה לך משהו רע לילדים שלך או למשפחה שלך. אני רוצה שתפסיק לעשות דברים רעים, כי לא אכפוץ במות המת. כי אם בשובו מדרכו הרעה, זה מה שהשם יתברך רוצה, רבותיי. שלא תחתי אנשים, שלא תיתן להם את המוות ביד, כי אתה נותן להם את המוות ביד. ילד שהבאת לו סם ליד והוא חזר הביתה ושבר להורים שלו את כל הבית, זה הכל עליך, זה הכל אתה. אז מה הרב, עדיף שילך למישהו אחר? שילך למישהו אחר, שזה לא יבוא על ידך, שזה לא תהיה אתה. עדיף שזה יהיה מישהו אחר ולא אתה. כי אם זה אתה, אתה עבוד אצלו. כי אם זה אתה, אתה מבוזבז אצל השם. יש לך דם על הידיים של ילדים מסכנים. יש לך דם על הידיים של נערות ששמו להם סם האונס. זה הכל אתה. זה הכל התחיל ממך. זה שום דבר לא יכול להחזיר את זה. בן אדם שהחטאת אותו, איך עכשיו תעשה לו טוב? אתה לא יכול לעשות לו טוב. אתה עשית לו כבר מספיק רע. חוץ מזה, שאתה רואה בן של הקדוש ברוך הוא נופל, כתוב, עזוב תעזוב אמו. אתה רואה מישהו בא אליך במצב לא טוב, מה אתה נותן לו, משהו שהוא ייפול עוד יותר? תעזור לו, תרים אותו. מה אתה עושה? אתה גורם לו להתרסק יותר? עזוב תעזוב אמו כתוב. לשונא זה נאמר, כל שכן למישהו שלא שונא שלך, שהוא בן של השם. אתה יודע מה זה להחתי בן של השם? רבותיי, זה לא דברים שמשלמים עליהם מיד. הקדוש ברוך הוא, קודם כל, הוא לא רוצה להעניש אף אחד, הוא רוצה שאנשים יחזרו אליו. הוא רוצה שנפסיק לעשות דברים רעים, בגלל זה שיעורי תורה. שתדע במה אתה חוטא, שתדאג לא לעשות דברים רעים לאף אחד. לא לתת לאנשים דברים שיכולים להרוג אותם, לעשות להם רע. והכי חשוב, הקדוש ברוך הוא הכניס אותך לבעיה, הכניס אותך לתקלה. מה אתה הולך למישהו אחר? מה אתה הולך לסמין? אתה הולך לאלכוהול? לך לשם! כל מה שעובר עליך, זה לא עובר עליך סתם. זה עובר לך כי השם הביא לך את זה. זה עובר עליך כי השם החליט שזה יקרה. הוא נתן לך את האיסורים האלה. לך אליו. אתה הולך למישהו אחר, שהמישהו אחר יעזור לך, להעביר לך את הצרה באיזה סם, באיזה משהו. אל תברח לכוסית, אל תברח לאלכוהול, אל תברח לסמים, תברח לשם יתברך, אתה בורח לבני אדם. אני אומר לכם את זה, אני יודע שהשיעור הזה קצת אמרתי והקדמתי, 3 פעמים אמרתי את זה. אני לא רוצה לפגוע באף אחד, אף על פי שיש פה איזה 2-3 שקמו יצאו, אולי זה קצת צרם להם אבל זה באמת מה שהורס את עם ישראל. זה באמת מה שמחטיא את עם ישראל. זה מה שבאמת עושה רע. הכי גרוע, אתה מסית את הבן אדם מהקדוש ברוך הוא. דברים יותר גרועים היום עם הקרע שיש לנו במדינה, מהשמאל, הימין, תאמין שזה הרבה יותר קשה. אם היית שומע את השיעורים שלי האחרונים שעשיתי פה, כל השיעורים שלי היו כמעט רק על זה. עכשיו אמרתי, בוא נתרכז במשהו ש-90% מהקהל פה צעירים. בוא נתרכז במשהו שאולי מישהו אחד פה יגיד, אני לא רוצה לעשות את זה יותר. הייתי באיזה שיעור, שמישהו אחרי השיעור אמר לי, הרב, אבל אני לא יודע לעשות משהו אחר חוץ מזה. אמרתי לו, אתה יודע מה הבעיה? לא רק שלך, של מישהו שהוא סוחר סמים או מלווה בריבית. אומרת הגמרא על מלווה בריבית, שכל נכסיו מתמוטטים, הוא רואה בצער בניו בחייו. הוא כופר ביציאת מצרים, והכי גרוע, הוא לא קם בתחיית המתים. אתה יודע למה?
קודם כל חשבת שאתה זן ומפרנס לכל. עשית מהכסף, כסף. כפרת בשם. זה אומרת הגמרא, לא אני. והכי גרוע, אתה יודע למה לא... אתה יודע למה מלווה בריבית לא קם בתחילת המתים? כי כשכולם עבדו בשבילו, הוא ישן. כשכולם יקומו, הוא ישן. הבנת? החלפת משמרות. בדיוק, החלפת משמרות. היה איזה מישהו בחדרה, כולם, 20 אלף שקל קבר, 20, זה בא נפטר, 20 אלף שקל, 20 אלף שקל. הוא הגיע, 250 אלף שקל אמרו לו קבר שלך. אני אומר, למה, מה קרה? אמרו לו, אתה לא קם, זה, הוא לא יקום בתחילת המתים. הוא היה מלווה בריבית. הוא לא יקום! כי הוא כופר בשם! באצטלה של פאות לפעמים גם, וציציות בחוץ, וכיפה! זה באצטלה כזאת של אני מציל אותך, אחי. אתה מציל אותו? תן לו כסף בלי ריבית. מהעבירה הכי גדולה, למצווה הכי גדולה. לתת לו כסף בלי ריבית זה המצווה בין הגדולות שבתורה. אתה יודע למה? כי הקדוש ברוך הוא שלם לך את השכר, הוא בעצמו. לא מלאך ולא אף אחד. השם ידבח בא ונותן לך. אתה יודע למה? עזרת ליהודי בשעת צרה. לא הפלת אותו בשעת צרה. לא הורדת אותו יותר למטה בשעת צרה. נתת לו בשעת צרה. עזרת לו. הבאת לו. החיית אותו. כתוב שלוש פעמים בתורה. לאחיך לא תשיך. למה לא תשיך? אתה יודע מה זה תשיך? איזה אותיות זה? נושך. אתה עכשיו בן, נותן לו 20, הוצאת אותו מצרה אחת. ואתה לו 20 אלף. הוצאת אותו מצרה אחת. עוד חודש אתה בא לו, מה עם הרנטה? עוד צרה. אחרי שבוע אתה בא לו, מה עם הרנטה? עוד שבוע. עוד זה, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. מה עשית? ריסקת אותו. מחוף של 20 אלף זה נהיה 200. איך? לאחיך לא תשיך. נשכת אותו. בדיוק. כן. כבר, סוף השיעור אני אתן לכולם לענות. תראו מה זה. האנשים שהגיעו הכי הרבה גבוה בעולם. סתם לדוגמה. סליחה שאני בא ואני מזכיר את השם שלה פה, כן? אימי ויינהאוס. ממה היא נפטרה בסוף? ממה היא מתה? מנת יתר. למה? תגיד לי, השם הגביע אותך כבר כזה גבוה. השם כבר הגביע אותך כזה גבוה. לאן אתה עוד רוצה להגיע? לאלוהים. לאיפה? בדיוק! לפעמים בן אדם רוצה לעלות עוד, מה הקדוש ברוך הוא עושה? מעלה אותו! רצית לעלות? בוא תעלה, בוא תעלה. אימי ויינהאוס, מייקל ג'קסון, זוהר ארגוב, האנשים שהגיעו הכי גבוה שיש כמעט. מה הוא רוצה להגיע יותר גבוה? אתם יודעים למה? מזה התחלתי את השיעור, מזה גם אני אסיים. עולם שלם של דמיונות. עולם שלם של אשליות. עולם שלם שאתה חי בנדמה לי, כאילו אתה איזה משהו עם הרולקס שלך, או עם הרכב שלך, או עם המשהו שלך. רבותיי, כולם פה, ואומרים את זה, והייתי בלוויה בשביעי של פסח, בצד שביעי של פסח. עמדתי ליד הספדן, הוא אמר שמה, כולם הולכים לרימה, אפר ותולעה. באת מטיפה שרוחה. רימה אתה בחייך, בחייך! אתה כמו רימה. כל שכן במותך. העולם פה חולף עובר, אבותיי. אל תחיה בדמיונות. אחותי יקרה, אל תחיו באשליות. שהעולם פה, הכל חולף, הכל עובר. אתם לא תאמינו. העולם פה עובר. אדם לאבל דמה, חייב כצל עובר. הכל עובר מהר. אתה לא מאמין. להיות שונים. לצאת מהמעגל הזה. של החברים שלה הזה. אתם יודעים, אספר לכם איזה משהו, ובזה אני אסיים, של מישהו שמאוד מאוד מאוד קרוב אליי, מאוד. הוא אמר לי, הרב, תקשיב, אתה מכיר את זה, אתה מכיר את זה שיושבים כל החברים ביחד, יושבים ומשחקים סוני, וכולם עם הסיגריות ועם הבירות שלהם, ועם הזה שלהם, ועם הפוט שלהם וזה, יש לך איזה טלפון, אתה יוצא רגע מהחדר החוצה, נכון? אתה חוזר? מה אתה אומר? איזה ריח! מה, אתם לא מריחים איזה מסריח פה? סיגריות ובירות, ומי צריך להגיד לכם מה זה גברים, איזה ריחות, והשתבח שמולד, הכל עולה למעלה. אתם יודעים מה זה אומר? הוא אומר לי, אתה יודע מה הדבר הזה אומר? אתה יודע מה זה? בן אדם שעוזב את החברה שלו לרגע אחד, החברה הרעה שלו, והוא חוזר, הוא מבין באיזה סירחון הוא היה. הוא מבין בדיוק איפה הוא היה. אבל מה הבעיה?
אתה לא עוזב. מה הבעיה? אתה לא נוטש. אתה נשאר בסירחון, כי אתה חושב שהסירחון הזה, הכבל לי איזה מישהו יום אחד אחרי שיעור, בחיים אני לא אשכח את זה. יש שיעורים בודדים שאני מזכיר אותו. הוא בא לי אחרי שיעור, הרב, בוא תראה. איך הוא בא לי עם שתי מחברות. אמר לי, תסתכל. מה שדיברת שזה לא טוב, הוא אמר לי על הסמים. מה שאמרת שזה לא טוב, פה כל זה, הכל כתוב שזה טוב. אמרתי לו, קח את החוברות האלה. אני רואה בעיניים שלי את המציאות. זה לא טוב. אל דבר איתי חוברות, ואל דבר איתי אוניברסיטה. כשאתה רוצה להכשיר לעצמך את השרץ, אתה מכשיר. אתה אומר על חזיר גם שהוא קשר. למה? זה טעים לך. הטעים הזה, זה בדיוק השקר הכי גדול של העולם. זה מה שרב יוסף אמר לרב יהושע בן לוי. אבא, ראיתי עולם, עולם הפוך. אמר לו, לא, פה עולם הפוך. שם ראית עולם ברור. הכל ברור שם. הכל היה ברור. הכל עניין של רצון. השאלה אם אתה רוצה לצאת מזה. השאלה אם אתה מוכן לזוז מזה אחורה. רק אם אתה רוצה. אם אתה לא רוצה, חביבי, תאמין לי, שום דבר לא יזיז אותך. כי טוב לך. השקר הוא מתוק. השקר הוא נחמד. כי מים גנובים, אם תעקו. איזה טעים. הכל טעים. אין לו רגליים. קהל קדוש, לפני שאני מסיים. האם יש למישהו פה איזה שאלה, משהו שלא היה ברור בשיעור הזה? אין שאלות? גם אני אוהב אתכם. סימן שכולם הבינו, אני מבין. גם אנשים פה כולם הבינו? הבנו את זה מזמן, מצוין. אני שמח. אני אגיד לכם משהו. אחד בתורה נקרא האדם השלם. האדם השלם. מי זה? קוראים לו יעקב אבינו. יעקב איש תם יושב אוהלים. מה זה תם? שלם. למה? תם זה שלם. תם זה שלם. למה? כי היה לו תורה. מי שמתחבר לתורה, הוא מבין מה זה שלמות אמיתית. אפילו, חוץ מכבודכם שאתם יושבים פה, אפילו הטיואנים, שמעתם? אלה של הצ'ינג ג'אנג ג'ונג יונג, הם תרגמו את כל הגמרא לטיואנית. שמעתם? 60 מסכתות, תרגמו את זה אליהם. אתם יודעים למה? הם רצו ללמוד מה זה, איך היהודים נהיים כאלה חכמים. אבל זה המקום היחיד, זה המקום שנמכרת בו הגמרא הכי הרבה בעולם. יותר מבישראל ובכל מקום אחר בעולם. תגיד, תראה באיזה גאון אתה אומר את זה, אתה אומר את זה, בא לי לבכות שאני שומע את זה. לבכות! שהגוי רוצה ללמוד חד שלום, שלא יהיה זה כתרו. כן, עדן. כן, מה השאלה? יש לי שיעור אחר על בטים, אבל בגלל שאמרת, אני יכול להגיד לך שבטים זה יותר גרוע כמעט מכל מה שדיברתי פה עד עכשיו. אתה יודע למה? בטים זה דבר שהורס בתים. מי שמתעסק בזה, תדע לך, אין לו חיים. הוא חי משלישי לשלישי, והחיים שלו זה לא חיים יותר. יש לו חיים ש... זה יותר גרוע מהגיהנום. כי בן אדם שחי בלחץ ובפניקה ובלחץ נפשי כבד, אין לו חיים. אין לו חיים. תגיד לי, הרב, אבל מה עם הסמים? הסמים לפחות משכיחים אותך מכל הבלגן, לרגע, לשעה, לשעתיים. הוא, כל שנייה הוא בלחץ. ולחץ וסטרס מביאים הכי הרבה צרות על האדם בעולם. אז הלוטו זה כמו היתר של הבנקים? הלוטו זה משהו אחר וזה שיעור אחר. הלוטו זה משהו אחר וזה לא שיעור לעכשיו. ואני אשמח אם למישהו יש פה עוד שאלות, כי אני צריך לסיים. קהל קדוש. קהל קדוש. קודם כל, תודה רבה לכם ששמעתם אותי. אני מעריך את זה מאוד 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 למשפחה היקרה. משפחת מצרי היקרה. תודה רבה. תודה רבה רבה לכם. את האמונה להבן, ולנו יש את מלך העולם, שהוא שומר אותנו מכולם. קהל קדוש. רגע, אל תלכו עוד דקה אחת. בואו תביא לי חיבוק, בואו.
מה שלומך? הכל בסדר? אתה מרגיש? יופי יופי, אני שמח. קהל קדוש, קודם כל תודה רבה לכם ששמעתם אותי והקשבתם לי, אני מעריך את זה מאוד. שהשם יתברך יזכה את כל מי שהגיע לפה לזיכוי הרבים לשמוע עברי תורה בחיים ארוכים וטובים, בשמחה בביתו, שתמיד השכינה תהיה בביתו, שהשם יתברך יזכה אותו לעלות מעלה מעלה בכל מעלות הקדושה, אין ברוחניות, אין בגשמיות. שוב אני אגיד את זה בפעם החמישית אולי, לא התכוונתי ואני לא מתכוון לפגוע פה באף אחד, אני רק מתכוון שהדברים יישמעו, שהדברים יחלחלו ללב של האנשים, כי מה שאמרתי פה זה דעת התורה. אם אתה יהודי ודעת ישראל בלב שלך, אתה צריך לשמוע לזה. לא רק לשמוע לזה, גם לבוא ולקיים את זה. למה? זה דרכו של השם. כי אמרתי לכם את זה ותזכרו את זה תמיד. הקדוש ברוך הוא משלם לבן אדם כדרכיו וכפרי מעל עליו. יש פירות ממה שהוא עשה. אין לה טוב, אין לה רע. שכל דברי התורה שאמרנו יהיה לעילוי נשמת ניר בן ז'קלין זכרון לברכה, ישורון בן שרה זכרון לברכה, רועי בן אילנה זכרון לברכה, ולהבדיל לרפואה שלמה ובריאות איתנה של גל בן זוהר, השם ישמרו וחייהו, נילי בת חנה, יונתן בן מרים, הקדוש ברוך הוא יברך אותם בכל הברכות שבתורה, ולרפואת רחלי בת שרה, ולהבדיל לפי הבדלות ולעילוי נשמת רחמים, רונן בן אסתר, רחמים בן אסתר, רוזה שנה בת אילן. רוח שם תניחם בגן עדן. קהל קדוש, מי שירצה להזמין שיעור תורה כמו שהמשפחה הגדולה המורחבת פה הזמינה, אפשר לעשות את זה בטלפון שאני אתן אותו מיד, 052-977-1033, 052-977-1033. קהל קדוש, אני מודה לכם מאוד שהקשבתם לי, ששמעתם אותי. מי ייתן ותמיד אנחנו ניפגש בבשורות טובות, שננצח את כל המלחמות, שיכחדו כל אויבינו וכל מבקשי רעתנו בעזרת השם, ושהקדוש ברוך הוא יגלנו במהרה בימינו ויביא את משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חיים בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לכל ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.